אני כל הזמן שורף דלק, תל אביב ירושלים, ירושלים תל אביב. לא חבל על הכסף? קח קו 100, פי 100 טוב יותר מרכב פרטי. נוסעים מגוש דן לירושלים ובחזרה? קחו קו 100. קו 100 חוסך לכם פקקים, חנייה והוצאות. מחנים חינם בחניון הנתיב המהיר בשפירים ומגיעים בקלות. למידע כוכבית 8787 או באתר אגד, מגיש משרד התחבורה. אחי, איפה יש חנייה בקריית הממשלה? מה? עלית לירושלים ברכב? בפעם הבאה, קח קו 100 מחניון שפירים. אמן לי, פי 100 טוב יותר מרכב פרטי. נוסעים לירושלים מגוש דן ובחזרה? קחו קו 100. קו 100 חוסך לכם פקקים, חנייה והוצאות. מחנים חינם בחניון הנתיב המהיר בשפירים ונוסעים בקלות. למידע כוכבית 8787 או באתר אגד, מגיש משרד התחבורה. סליחה, איך אני יוצא מהפקק הזה לירושלים? פשוט, אתה מחנה את הרכב בחניון שפירים ועולה לקו 100. אמן לי, פי 100 טוב יותר מרכב פרטי. נוסעים לירושלים מגוש דן ובחזרה? קחו קו 100. קו 100 חוסך לכם פקקים, חנייה והוצאות. מחנים חינם בחניון הנתיב המהיר בשפירים ונוסעים בקלות. למידע כוכבית 8787 או באתר אגד, מגיש משרד התחבורה.